בחורה הגיעה אליי לפני מספר שנים, מתלהבת, אמרת לי, הרב, אני מתחתנת. אמרת לה, יופי, עם מי? אמרה לי, עם משה. אמרתי לה, משה, שם נדיר. תגידי, מה משה עושה בחייו? אמרתי לי, הרב הוא מהנדס, חבל הזמן הוא מהנדס. אמרתי לה, מהנדס? בן כמה הוא? אמרתי לי, הרב בן 39. מה זה 39? את בת 21? מה זה 39? היא פתחה עליי פה, כבוד הרב! נמאס לי מהילדים! כולם ילדים! אני רוצה גבר! הוא יודע מה שהוא רוצה, יש לו רכב, יש לו עוד רגע עבודה ובית. משה is my man. טוב, מה אתה יכול להגיד מול משפטי מחץ כאלה? תקשיב. עכשיו, אמא שלה מתקשרת, הרב, תעשה משהו, תעשה לי טובה. היא לא נורמלית, אוקיי, תעשה משהו. אח שלה, הוא מחבר'ה המערבבים הבעייתיים, מתקשר אליו, אמר לו, חביבי, חבל עליך. חבל, אתה בחור יפה, חבל, אתה יודע. כלום, על כל פשעים תחסי אהבה, והם התחתנו. ואני מודה, הם היו נראים זוג נחמד. אני מודה, הם היו באים להרצאות, זוג חמוד כאלה, כמו אבא ובת, חמודים כאלה. עכשיו, אחרי בערך 3 שנים, היא ניגשת אליי אחרי ההרצאה, אמרתי, הרב, אני יכולה לדבר איתך שנייה? אמרתי לה, בבקשה. אמרתי, הרב, אני לא יודעת מה קרה לי. נגמרה לי אהבה. נגמרה לי אהבה. אמרנו, מה זה נגמר לך אהבה? מה זה בטריה, חמודה? מה זה נגמר לך אהבה? אמרתי לו, הוא נראה לי פתאום זקן. ותקשיב, הוא לא השתנה. אני יודע, הוא לא השתנה. הוא לא השתנה. אלא מה קרה? תקשיבו טוב. אני אסביר את הנוסחה, מי שיבין אותה, יבין הכל. אלוקים ברא אותנו חסרים. מי שממלא לי את החוסרים שלי, אני קורא לזה שאני אוהב אותו, לא באמת אוהב אותו, נהנה מהרגשה שהוא נותן לי. הבחורה הזאת, אם היו שכנים של ההורים שלי, היא גדלה ללא אבא. אבא עזב את הבית לגיל מאוד צעיר, לא משנה. השאיר אותה עם חלל של צורך בדמות הבאית. משה מילא אצלה את הצורך בדמות הבאית. היא קראה לזה, אני אוהבת אותו. כשהצורך הזה הסתיים, התבגרה או לא משנה מה, היא קרה לזה באותה טרמינולוגיה, אני כבר לא אוהבת אותו. ולכן אנחנו צריכים להבין שאהבה זה משהו הרבה יותר עצמתי מסתם מילוי צרכים.